טוב, אם הכל בסיר אחד חייב, תבשיל של דגים, אבל זה לא הולך להיות לא חריימה, לא דג מרוקאי ולא בצבע אדום. אתם קולטים? לא יהיה את זה. אנחנו הולכים לעשות גדרה של דייגים, ככה עם ניחוח צרפתי, עם יין לבן, עם טימין, עם פטריות, עם תפוחי אדמה גדולים, מבושלים, כפרי כזה, נורא נורא טעים, והכי חשוב, אין יותר מדי סירים לשטוף אחר כך. סיר אחד. אני צריך לחם, קרישה, שום, לבנה, יין לבן, פטריות, תפוחי אדמה, פטרוזיליה וטימין, ודגים. אני מתחיל בשמן זית, בחום גבוה. אגב, שמבשלים, באמת, תבשיל ארוך בסיר אחד, סיר צריך להיות איכותי, טוב, ברזל יצוק, שיהיה פיזור חום אחיד בכל הסיר. צריך להשקיע בסירים, ובחומרי גלם, ובזוגיות, ובכל דבר בחיים. ובדגים, גם צריך להשקיע. לברק זה דג שאני מאוד מאוד אוהב. כי הוא זמין, כי הוא לא כל כך יקר, יש אותו כל השנה, והוא מאוד מאוד טעים ועדין בטעם שלו. אז מה שאני עושה, אני מתחיל בעצם בצריבה שלו. עכשיו, אני יודע שכולנו אוהבים פילה של דג, כי זה בלי עצמות ונורא קל והכל, אבל שתדעו לכם שדג אמיתי אורגינל מבשלים על העצם. העצם בעצם נותנת לנו את כל הטעם, מפרישת ג'לטין והמון טעם לתבשיל שלנו, זה מה שייתן את הסמיכות. מה שקורה עכשיו, מלח בנדיבות, גם מבפנים. חום מאוד גבוה, כן? צריבה הגונה. יופי. פלפל שחור גרוס. בינתיים, שאר הדברים. אז יש לי כאן פטריות. אם הן קטנות, אפשר להשאיר אותן שלמות, את הגדולות אני חותך לחצי. בואו נראה מה מצב הדג שלנו. תראו איזה צריבה, איזה יופי של דג. תראו לכם שדג מטוגן, אור של דג מטוגן, זה אחד הדברים הכי טובים בעולם. גם אמרתי את זה על האור של העוף. זה גם הכי טוב בעולם. באופן כללי, אור צרוב זה דבר מושלם. תראו, איזה צריבה יפה. זה מה שאני מחפש. קרישה. גם בצל לבן יעבוד פה, גם בצל סגול יעבוד פה, גם בצל ירוק יעבוד פה. קרישה, הקטע שלה שהיא מתקתקה ומאוד מאוד טעימה. הרבה שום. זה חיתוך כפרי, גס כזה. קרישה. פטריות. וטימין. דגים, יין, שום, טימין, עובד נפלא יחד. אני משתמש בטימין הזה עם קופסה ששומרת על הטריות, לא נכנס לחוט פנימה, זה לא ככה נהיה סוגי ורקוב. ובגלל שהטימין שלי מאוד מאוד טרי, אני יכול להשתמש גם בגבעול, תתפלו. יין לבן, מה אתם אומרים? כוס וחצי. אתם קולטים איזה תבשיל הולך להיות פה? אני מרתיח את היין, מאוד חשוב להרתיח את היין שכל האלכוהול יתנדף ממנו, אחרת זה יהיה מריר ולא טעים, וגם ילדים יכולים לאכול מהתבשיל הזה כי הוא בלי אלכוהול, בסוף הכל יתנדף, מבטיח לכם. מה שאני מאוד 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 אוהב להוסיף לתבשילים מהסוג הזה, זה תפוחי האדמה. הם סופגים וסופחים את כל הטעמים של הדג והיין לתוכם פנימה, וזו תוספת כיפית ומאוד מאוד טעימה. אני משתמש בתפוחי האדמה מהזן הצהוב, כאלה שמתאימים לבישול. אני מדמיין שאני בפריז, חברים. ככה אוכלים. חום נמוך. נניח 40 דקות. הופה, איזה תבשיל. אתם רואים?
איך שהיין הפך להיות חלבי. כל החלבון של הדג יצא החוצה, העמילה של תפוחי האדמה גם כן, נהיה לי רוטב אחיד ומאוד מאוד טעים. ועכשיו מה שאני עושה, כדי להעצים את הטעם של הרוטב, אני לוקח מעט מהמוצקים שלו, כלומר מהקרשה והפטריות, יחד עם הנוזלים, תוכן אותן בבלנדר מוט שלא משפריץ, אז אין לי בעיה גם שהנוזל רותח לעבוד איתו. יואו, איזה קרם פטריות, וואו, טעים. אני מחזיר. תראו איזה יופי. תראו איזה רוטב מדליק יש לנו כאן. חמאה. משהו כמו 30-40 גרם. תסתכלו כמה שהרוטב שלנו כל כך חזק בטעמים שלו, והוא לא אדום. מהפכה. עכשיו תראו, לוקח את הדג. תפוח אדמה. קצת מהפטריות. חכו, חכו, חכו. אם חשבתם שלא דאגתי למשהו לנגב את הרוטב, אתם טועים. גם פה יש לי טוויסט. פטרוזיליה קצוצה. עכשיו, תראו, הרי אני חייב לעשות משהו שהוא שלנו. אני לא יכול רק פטריות ויין וחמאה ודג. אז ניתן לו טוויסט קטן. אז יש לי כאן בגט, כי שאוכלים מרק דגים, בויאבז, צרפתי, קלאסי, מגישים אותו עם רוי, שזה מעין, היו לי פלפלים כזה עם לחם. אז אני לקחתי את הלחם, אבל במקום היו לי לבנה, במקום הפלפלים, סחוג שום טעים כזה עם לימון, ביס מזה, ביס מזה, ביס מזה, ביס מזה, תלכו לישון, נשבע לכם. זה טעים בטירוף. בגט טרי. למה המטבח הישראלי הוא הכי מצליח בעולם, אתם חושבים? בגלל זה, השילובים האלה, הים תיכון עם המקומי, עם הצרפתי, עם כל הבלגן הזה שאנחנו עושים בצלחות, וזה כל כך טעים, משתמש בלבנה, כפרית, עשויה כמו שצריך בשיטה המסורתית. למה בחרתי בה? כי יש לה גם חמיצות, קצת כמו של לימון, וואו. סחוג שום, טעים מאוד, לימוני, וייתן את הטוויסט שלו למנה. של איזה ערבוב. אם הצרפתים היו יודעים שאנחנו שמים עם המנה שלהם, ברוסקטה, עם לבנה ושום ולימון כבוש, הם לא קונים את זה. יש פעמים שלא צריך לדבר. חברים, דג, תפוחי אדמה, פרוסקטה. אני חייב לטעום מהרוטב הזה. מזכיר חיימה, סתם, לא מזכיר חיימה. לא מזכיר חיימה. זה טוב! ערוץ האוכל.